אין צורי, נגמר צורי. אתה רוצה לספר לי על החשמל? אני עובר בחשמל. אוקיי. אני נכנס בשקע ויוצא בתקע. אני עובר. מטייל. מגניב? מגניב? מגניב. בחשמל. את רוצה לבוא איתי לטייל בחשמל? כן. אתה רוצה להראות לי איך אתה עושה את זה? אני רוצה, אבל אני לא יכול. למה? כי אין פה שקע. אין שקע, אין שקע, אין שקע. אין שקע, אין שקע. הם פה, הם פה, הם פה, הם פה. בחייאת עוזרי, תן לקרוא בשקט. אין שקט, אין שקט, אתה לא מבין וגם לא יהיה. לא כל עוד הם מסתובבים פה. עם כוחות העל שלהם, הם יכולים להסתובב ולהגיע לכל מקום, הם יכולים להיות פה בכל רגע. אני יודע, דרך החשמל. נכון, בדיוק, הם עוברים דרך השטקר. אבל לפה הם לא יגיעו. לא, הם לא יקפצו לי פה, השטקר. נכון, הם לא, כי זה לא הגיוני. לא? זה בדיוק כמו מה שאיינשטיין אמר. E שווה MC בריבוע. אם מריצים את האלקטרונים במהירות האור בריבוע, המסה הופכת לאנרגיה. זה אומר שאנרגיה זה חומר, וחומר זה אנרגיה. בסדר. ככה הם משנים לעצמם את מצב הצבירה והופכים לחשמל מתי שנוח להם. הם מטיילים פה בשטקרים, והם גרים כאן בעיגולים הקטנים האלה, על חוטי החשמל, כאן. אתה רואה? והם יכולים להגיע כל רגע. בסדר, אז תשתוק. אתה לא רוצה שאחד מהאחים יבוא לפה שוב, נכון? כל רגע הם יכולים להגיע, כל רגע לכל מקום.